במועדון הג'ק במודיעין מנגנות כ-30 להקות נוער בחדר החזרות ובהופעות שמארגנים עובדי המועדון ובני נוער מתנדבים מהלהקות. המועדון הזה בעצם מוקם על ידי שני בני נוער, שקד אורבך ובר וינקלר, שהיו חלק מקבוצת מנהיגות שביחד איתי נסענו ל3 סמינרים, ובסמינר הראשון היינו צריכים לחשוב כקבוצה על איזשהו פרויקט קהילתי. ובר זרק את הרעיון של בוא נקים בית ללהקות. זה היה נשמע אז דמיוני לחלוטין, אני מדבר על שנת 2005. זה לא היה נראה מציאותי, אבל כתבנו איזושהי תוכנית בראשי פרקים ועזבנו את זה. כשחזרנו לארץ, המשימה שלהם שנת הפעילות שהייתה להם, זה בעצם לבנות פרויקט קהילתי פה בעיר. ואז בר ושקד באו עם הרעיון, אמרו, אוקיי, בואו נרים את זה. ואז אמרתי להם, יאללה, בואו נעשה את זה, וככה התחלנו. חטיפה חדשים, ואז שמחה וכלום לא השתנה. רק הקרנים אותי בחיים, אבל אצלי הכל בסדר בצמח. אין כאלה דברים בארץ, כאילו אין רמה כזאת של להקות נוער בשום מקום שלי לפחות יצא להתקל. ושוב, כמובן שיש יוצאים מן הכלל, אבל כזו כמות של כל כך הרבה להקות טובות של בני נוער שיודעים ושואפים ומתקדמים ונותנים את זה בכזאת רמה, אז אין דברים כאלה. פשוט אין דברים כאלה. ומה שקורה פה זה משהו ייחודי, זה משהו מאוד מיוחד. מעבר לזה שיש פה כזו כמות של להקות, סדר גודל של 30 להקות נוער רק בעיר, ובכזאת רמה ובכזאת שאיפה למקצוענות. מעבר לזה שהם גם מתנדבים ועושים ויוזמים והכל, כאילו, זה משפחה אחת גדולה פה. אני חושב שזה מה שמבדיל אותנו מהמועדונים האחרים. שזה לא פשוט באים ומנגנים, זה משפחה, באשכרה יש פה גיבוש מאוד חזק בין החבר'ה של הלהקות. זה משהו מדהים, זה אשכרה משפחה. מקום מפרגן ומאוד עוזר. הייתי בהרבה להקות גם בכל הארץ, כאילו בטניה, בירושלים, ואין להקות כמו שיש פה. במודיעין הולך פה משהו מדהים פשוט מבחינת להקות. מבחינת להקות נוער ומבחינת השירות שהג'ק ומועדון המוזיקה נותן לנו בכלל. פה אני מה שנקרא מדריך להקות. אני קודם כל, כמובן אחרי הפתיחה וסגירת המקום, אני נכנס ומוודא שלהקה שמגיעה חזרה מקבלת את הטיפול הכי מקצועי שאפשר, הכי אכפתי ופרטני פר להקה, שזה אומר לעשות להם סאונד טוב, בלנס נכון, וזה ההתחלה. תוך כדי החזרה, אם יש צורך עזרה בהפקת השיר, בכתיבת השיר, בלעשות את הדברים נכון, וכו' וכו' וכו'. שוב, הכל כאילו זה לפי הסיטואציה עצמה, יש להקות יותר מנוסות, יש פחות מנוסות, אני שם כדי להיות שם בשביל אנשים ולתת להם כמה שאני יכול מהידע שלי. יש לנו סולנית שווה, ונותנים בראש, נתינה בראש, זה הכי חשוב, אתם צריכים לזכור את זה. בהתחלה גזר והיחידת נוער היו אחראיות על ההופעות, אבל היום כבר כאילו מתחילת שנה, אז גזר מוביל תוכנית שהוא מכנס אותנו פעם בשבועיים לחדר, את הפעילים של לקוח הג'ק, ומעלים רעיונות לכל מיני ערבי נושא, כאילו כמו הפאנק הפועלים, ורוק אדום, ופאנק אנד רול, וחנוכה סך. שזה בעצם נותן לנו ליזום את זה ולתת לנו לארגן את זה גם, כאילו שזה לא יהיה רק עליו, שנלמד איך מרימים אירוע, אז גם אנחנו שותפים לזה.
אנחנו בונים פה סצנה, וסצנה אתה בונה בהתאם לצורך ולביקוש ולמה שאתה רוצה שיקרה, ואתה מתאים אותו גם לשטח. אנחנו לא נרים 1,000,001 אירועים, לא נרים אירוע כל שבוע, אם יגיעו לכל אירוע 50 איש. אנחנו רוצים שהאירועים שלנו יהיו מפוצצים, רוצים שתהיה אווירה שתגרום לאנשים לרצות לחזור. ושאנשים ידעו מה קורה פה ויראו את זה על הצד הכי חיובי שאפשר. אנחנו מביאים להקות שיש להם כבר סט מלא, סט מלא זה לפחות חצי שעה, ונותנים להם הופעה במקום שהם יעלו וינגנו 2 קטעים והתחרו מול עוד 5-10 להקות, אז הם בעצם נותנים הופעה מלאה, שזה בעצם נותן את המענה פה, לבמה. וזהו, ורק לאחרונה זה התחיל להצליח כמו שצריך, זה מתחיל להגיע לפרופורציה שאנחנו רוצים שזה יהיה. השאיפה שלי זה שוב, זה שהמקום הזה, אתה נכנס לאולם בגג ואתה מסתכל ואתה בשוק, כאילו, מה זה המקום הזה, מה זה עושה בעיר הזאת, כאילו, זה המצב שאנחנו רוצים להגיע אליו. אני אישית רוצה להגיע למצב שבו העיר הזאת ממותגת כעיר הרוק'נ'רול של ישראל, כאילו, ולדעתי זה עוד יקרה. כבר דברים קורים בכיוון, בין אם אנחנו שולטים בזה או לא שולטים בזה, אני חושב שזה לא קשור. אני חושב שזה כל עניין של צורך וכמה דחיפה יש מסביב, שהיא דחיפה כזאת, לאו דווקא מתוך מקום של לרצות לדחוף ולרצות לקדם, זה בא מתוך מקום של תמימות, כאילו, אתה בא למקום ואתה אומר, וואלה, מגניב, המקום היה אדיר, ההופעות היו אדירות, יש פה להקות מדהימות, אנשים לא קשורים, מדבר, וזה עושה משהו, זה עושה משהו. אני חושב שזה העניין פה, זה יצר דיבור, אני חושב שזה מה שיפה פה.